אומר, אנחנו הרי יודעים, כי השם צילך, כן? מה זה? מה זה כי השם צילך? עלי יד ימיניך, יום השם יש לו... מה זה כי השם צילך? מה זה? מה הפירוש כי השם צילך? מה, רבותיי, מה הפירוש? מה? מי אמר את זה? כי השם צילך. השם זה הצל שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, כי השם צילך? הצל שלך? זאת אומרת, מה אתה רוצה להגיד לי פה? שמה שאני עושה זה מה שהוא יעשה. מה אמרנו? כי השם צילך. זאת אומרת, תראו את היד שלי, תראו את הצל. כן, אם הצלם יוכל רגע להראות את הצל, אז אני אשמח, אתם רואים את האצבע שלי? אתם רואים את היד שלי? אתם רואים את השולחן? מה אתה רואה עכשיו? אתה רואה את הצל? לפי מה הצל זז? לפי מה? לא לפי המסגן? לא? לא לפי השולחן? לא? לפי מה הצל זז? אומר הקדוש ברוך הוא, ככה אני זז איתך. כי השם צילך. תעשה טוב, אני אעשה לך טוב. תעשה רע, אני אעשה לך רע. אתה תעשה לעם שלי טוב, אני אעשה לך לבנים שלך טוב. אתה תעשה לבנים שלי רע, אני אעשה לבנים שלך רע. למה? אומרת התורה, כי השם צילך. לפי הצל, ככה אתה, אני אעשה לך. למה? מה זה הצל? הצל זה אתה. יהודה פוליקר פעם שר, פעם הוא שר שיר כזה, הצל שלי ואני. מה זה הצל שלי ואני? למה לא אני והצל שלי? כי הצל שלי ואני. הצל שלי בעצם זה אני. אומר השם, אני, מה שאני עושה איתך זה אתה. כל מה שאני מזיז לך זה בגלל שהזזת אתה בעצמך. אתה רוצה להתחיל שיזוז לך דברים טובים? תתחיל להזיז לאחרים טוב. מה חשבת? תיקח את חבר שלך לאיזה מקום רע ויהיה לך טוב? חשבת לדרדר את חבר שלך לאיזה מקום רע ואתה יהיה לך טוב? אתה גדול מרוצח. גדול המחטיאו מן האורגו. ארבע מילים, כנגד ארבע יסודות העולם, כנגד ארבע כיווני רוח, כנגד ארבע, לא להתחיל לשאת קבלה. גדול המחטיאו מן האורגו. ארבע מילים. מה זה גדול המחטיאו מן האורגו? מה זה? זה אם אתה לוקח את החבר שלך למקום רע, אם אתה מחטיא אותו מהמטרה, אם אתה גורם לו לעשות עבירה, אם אתה גורם לו לאבד את עצמו, את דעתו, אם אתה לוקח אותו לאיזה מקום ששם הוא ייפול, אם אתה לוקח אותו לדבר עבירה, אם אתה אומר לו, אחי, בוא נצא למקום כזה וכזה, אחי, בוא תנסה את זה ואת זה, אחי, בוא תקנה את זה ואת זה, אחי, בוא תנסה את זה ואת זה, ואתה ייפלת אותו? אתה יותר גרוע מרצחת אותו. רוצח זו פעם אחת. להרוג אותו זה כאב של כמה שניות ונשמתו פורחת. אבל להחטיא אותו, לגרום לו להחטיא את המטרה שלשם כך הוא נולד, התעורר ובא, זה יותר גרוע מנרצוח אותו. כי ברגע שאתה מחטיא אותו, הוא חי, מת כל יום. אתה רוצח אותו 24/7 עד שהוא ימות. עדיף היית הורג אותו. מאשר שאתה מחטיא אותו. כי יש מת פעם אחת. ויש מת כל רגע שהוא חי. שלא תהיו מאלה שמחטיאים את החברים שלכם. אל תחסירו מהם. או תגרמו שיהיה להם חסר בגללכם. אלא תשלימו להם. ואומר השם מבטיח לך אני. כי אני השם צילך. על יד ימיניך. יומם השמש לא... אני אדאג שיהיה לך רק אור. רק טוב. מה התנאי? תעשה טוב לילדים שלי. תכבד את הילדים שלי. תכבד אותם. אני אדאג שיכבדו אותך. אני אדאג שיכבדו את הילדים שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, הנה חודש שלא הגיע. מי מכתיב את הקצב? לא אני. אתה. השם צילך. אני לפי הצל שלך. במהירות, בכיוון. אתה. אתה נוהג. ובחרת, אתה בוחר. לאן פניך מועדות? אתה תבחר.